ענפים, שקרנים, ליצנים, שספרי לשון הרע, כל ארבעה כיתות לא מקבלות פני שכינה, אבל השקרן נאמר, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. שקר, אמר מסכת שבת, שקר, אומרת, אמר, האמת, קושתא קאה, האמת עומדת, יציבה. תראו את האותיות של אמת, א', האות הראשונה של האותיות, מ', האות האמצעית, ת', האות האחרונה. תראו איזה יופי. ממש שלמות. טק, טק, טק. עוד, אומרת הגמרא, תראה, האות א' יש לה שני רגליים. האות מ' יש לה רגל אחת רחבה, והאות ת' שני רגליים. קושתא קאה, שקרה לקאה. השקר לא עומד. שקר, איך כולם רגילים להשתמש היום במושג הזה? לשקר אין רגליים. שקר, תראו שין, רגל אחת. קוף, רגל אחת. רש, רגל אחת. אין לו רגליים. סוף האמת להתגלות. שבא שקר, עוד מעט אמת. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שקרנים. מידת האמת היא מידה נפלאה. אדם שמתרגל להיות איש אמת, הוא לא אמיתי רק כלפי האחרים, אלא גם עם עצמו. אנחנו לצערנו הרבה משקרים את עצמנו. אני מדבר על עצמי. הרבה משקרים את עצמנו. מנסים לחלום חלומות שכאילו אנחנו ואנחנו ואנחנו, אבל האמת שאנחנו לא שם. מנסים אולי להציג את עצמנו באור מסוים ואנחנו בכלל לא נמצאים שם. מנסים להרשים, מנסים... זה כל כך כואב. באמת, אם אתה מתבונן עם עצמך בפרט ביום כיפור ואתה... אתה מרגיש כל כך רע, אתה אומר, בונו שלנו, איזה שחקן אני? אפילו בבים עוד לא המציאו כמוני. אני מנסה להתייפייף ולדבר כל מיני מילים כשמתאים לי בשביל להראות לאנשים, אבל בחדרי חדרים... איי, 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 אנחנו אומרים בבוקר לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. בסתר כבגלוי. זה אמת. אם בסתר אתה לא עושה, אז אתה שקרן. הוא מודה על האמת. ודובר אמת בלבבו. אתם יודעים מה זה בלבבו? לא דובר אמת בפה, אחד בפה ואחד בלב. שלם. פה ופה. תוכו כברו. תוכו כברו. מה מוציא? זה מה יש בפנים. הוא לא צבוע. הוא לא אומר מנוח לו, אלא מה צריך לומר. הוא אמיתי. איזה כיף זה.